Bonjour, bonjour, bienvenue. Le café chez le Paris. C'était mieux dit, mais faut des Paris. Oui. Bon, ok. אז אנחנו פה מקשימים חלומות, למי שלא היה פה, שמי פביאן, ואנחנו בקפה של פריס. עכשיו הולכים לחלום על משהו שאני רוצה בשביל עצמי. כל אחד יכול לחשוב פה מה הוא רוצה בשביל עצמו, על מה הוא חולם, על מה הוא מוכן להתפלל. בחלום השטוח שאין גבולות, אפשר לבקש מה שרוצים. זה כמוני, זה ענק. גם אני רוצה. שבת, אתה הרבה הרבה מוזמנים בשבת. ללמוד צלילה. לטייל במדבר עם אדום. יופי! היי, התעוררתי. איזה כיף היה לישון סוף סוף אחרי שנתיים. שפי טבחית? אוקיי, אני איתך. כל היום לקרוא ספר ולא לעשות כלום. זה ספא כזה? כן. איזה חופש ארוך כזה, איזה טיול מעניין. אוקיי, איפה, לאן? Non, rien n'aura raison de moi. J'irai chercher ma Lolita chez les yeux.